ההרצאה הבאה שלנו, אני שמחה להזמין את שלום סמית. שלום סמית היא ספרות הילדים הבכירות בישראל, היא כללת פרס ראש הממשלה, פרס אקו"ם, פרס דבורה עומר, וגם יש בה מתחתה שלושה עיטורי פרס. היא גם עוסקת בתרגום יחד עם אמנון כץ, בספרי הבולטים, אבא אחד עשה, שש גיבורות גדולות, האגדות שלנו, סיפור אחרי השינה ומי שתל. ויש לנו כמובן רבים. היא גם כתבת ספרים העוסקים בביוגרפיות של לאה וולטר, כמו יקינטון ודודה לאה מאת שומיש, ושל אסטריד לינדגרן, אגדת אסטריד. במקרה הזה היה לנו פשוט מאוד למצוא שיר של לאה וולטר שעוסק בזהות, אתם בוודאי תזכרו אותו מיד, אנחנו קוראים אותו מתוך אסופת שיריה פזמון ליקינטון. הצפרדע. מי ראה איך דודה לאה מתחפשת לצפרדע? ירוקה היא כמו ברוש, מכפרגל ועד ראש. הידיים לא ידיים, העיניים כפתורים. ראש ירוק בלי שערות, בחיי, כדאי לראות. איזה גוף והפרצוף. רק אל תתחפשו לזגוב, כי היא יודעת דודה לאה גם לבלוע כצפרדע. אז קראתי לדיבור הזה, אופס, איך מספרים את זה? וההמשך רומז שמדובר, היה שם המשך שלכם, והמשך רומז שמדובר בילדים, בספרי ילדים, ובחיים של דבר גדול ומסובך, גדולים וגם קטנים. אופס, איך מספרים לילדים על מלחמות, שגעון, כל מיני. התאבדו כרעיון נעורים, מות ילדים וכהנה נושאים מגה דרמטיים ונחשבים לא לילדים, ונוכחים במידה זו או אחרת בשתי הביוגרפיות. נעשה איזה שלוש, אבל אני אוכל להתנסה פי שתיים. אבל לפני האיך, מן הראוי להקדים ולשאול מדוע, להשם איזו תכלית, האם הדבר הכרחי. אני אציין שלוש תכליות נפוצות ובעייתיות. תכלית ראשונה היא התכלית האידיאולוגית. בני דורי, ילידי שנות ה-60 וה-70, שוקעו בביוגרפיות הירואיות של גיבורי ציון, שמסרו את נפשם על מזבח המולדת. בהן למדנו כי טוב למות בעד ארצנו, ובעד עמנו הנרדף בידי הנאצים, האנגלים, הערבים, שטרוריסט יהודי ולוחם חירות. על הדרך נחשפנו לאי-דיוקים היסטוריים, היסטוריוטיפים מגדריים ועדתיים, למעשי רצח ועינויים. וכל זה נחשב בספרות מופת מחומר קריאה חינוכי וחיוני לבנייתנו כמתנגדים נאמנים. איך זה השפיע על נפשותנו הרכות? לא נראה לי שהשאלה הזאת הטרידה מישהו. כילדה הייתי ג'אנקית של הסוגה. שאפתי לחיות ולמות כלוחמת חזות, לפלוט סרג'נטים בריטים בפרדס, לפוצץ מלומות על יושביהם, וגם להתעלות בכיכר דמשק שהתקווה על שפתיים. עם זאת, היו בעת הביוגרפיות האלה גם השפעות חיוביות. הן נודדו לנתינה לכלל, לסולידריות, לאחריות, ולהחזיקה בהשקפת עולם, ואולי גם באמת נכון להילחם על ההשקפה הזאת. בכל אופן, הן היו נדבך שאין להתכחש לו בעיצוב אישיותי, והשפעתה ניכרת גם בשתי הביוגרפיות. גם מאחורי ספרה נמצאת אידיאולוגיה הפוכה. בין היתר לקעקע את הדגם הזה ולהציע דגמים אלטרנטיביים, רואים, ספקניים, שואלים שאלות יותר מאשר עונים תשובות. להתוודע לאופני חשיבה שבלעדיהם אין אומנות ולא מדע ולא התקדמות אנושית וגם לא מדינה דמוקרטית. זה באשר לאידיאולוגיה. התכלית השנייה, שאף היא בעייתית, היא התכלית הדרמטית. אירועים קשים הם אירועים דרמטיים וסיפוריים. סיפורים לא נחשוב נזקקים לדרמה. וכמובן, התכלית השלישית הכלכלית, שאינה ממותקת לדרמותיה, מהווה תמריץ להזרקת דרמה לווריד. יכול להיות שיובל מלכה שתדבר אחריי, תדבר על כל המתאימים. שלוש התכליות האלה זרות לסיפורת היפה. לכן כשמדובר בסיפורת בדיונית הסובלת מגודש אסונות, תמיד יש מקום לחשוד במניעי הכותב.
שרלי וידי אליבי חצי מוצק. אירועים קשים אירעו בחיי אסטרית ולאה, והאירועים האלה אינם פרי מוחי הקודח, הם אירועים משני חיים ואירועים שטבעו חותם ביצירתם. זאת ועוד, נושאי כתיבתי הן יוצרות שהעלו על נס את אמירת האמת לילדים, כשאחת אסטרית לא חדלה לאתגר את ספרות הילדים בתכנים מהזן שמניתי, ואם עדיין בכך, לפנינו סופרות שעיקר בספרותן, אצל לאה גולדברג גם במאמרים ובאיגרות שכתבה לילדים, שהבינו לעומק את האחריות העצומה שבכתיבה לילדים ואת מידת השפעתה על התפתחותו המוסרית והרוחנית של הילד שהוא אבי האיש. כאן נכנס התמונה לא רק מה מספרים, אלא איך. הספרות היפה, לא אחיותיה הפגועות או המתחזות, מאפשרת לעסוק בתכנים קשים בריחוק יחסי ודרך פילטר האומנות, כלי שבשימוש נכון ומיומן ולא מתוחכם ורב אפשרויות. הוא מאפשר לנו לראות דברים במבט רענן ומזוויות מפתיעות, להעצים רגשות, וגם, זה חשוב במיוחד כשמדובר בילדים, לעדן ולרכך חוויות. להביט בנבוזה, במפלצת, בזוועה, דרך מראת המגן המנותה של אתנה, ואולי לא מקרה הוא שאתנה, אלת החוכמה, היא שהביטה את הקונץ הגאוני הזה כנגד התאבנות מפחד. הקונץ, אני אזכיר לכם בגרמנית, זה אומנות. אבל הזוועות, בין אם הן חלק ממציאות החיים ובין אם הן מפוברקות, בין אם הן כתובות באופן עגול ובין אם באופן פורנוגרפי, יש רייטינג גבוה. לכן החלטתי לייחד את הדיבור הזה לאופס אחר. אופס, איך כותבים על אישה ליד שולחן כתיבה? איך מספרים לקוראים צעירים על שעות, ימים, שבועות ושנים של ישיבה בדלת אמות, מול דף, על חיים שבנפש, על תהליך היצירה, עניינים שאפילו נחשבים לא לילדים, במובן זה שאינם סיפור מעשי. זאת ועוד, בין אם מדובר במגה דרמות שבחיי שתי היוצרות ובאנטי דרמה, מה שהעסיק אותי במיוחד הוא שאלת האיך. ולא רק איך מעבירים לילדים תכנים קשים בלי לגרום לטראומות, איך הופכים אירועים אנטי דרמטיים למעניינים, אלא איך מנהירים את הנהר הזה, החיים, אל הנייר. איך כותבים את הכאוס, את הרב-גוניות, העושר, הבו-זמניות, בעת מדובר ביוצרות, איך מנכיחים בטקסט את החיים הפנימיים, את חיי הנפש. איך מספיגים את הדפים באישיותן, איך מביאים לכך שהן עצמן ידברו אל הקורא, ולא לסרוגים ובמקוטה, באמצעות מובאות, כפי שמקובל בספרי לימוד ומחקר, אלא מתוך מארג אורגני שלא הן כתבו, ושיהיה בעל חיות משל עצמו, ספרות. נדמה לי שאחד ממייחדי הביוגרפיות האלה, המוטיבציה, אני מתחשב לכם, תגידו ממרה, לא להסתפק בהעברת מידע, אלא לכתוב ספרות. גם מקורות ההשראה שלי, למעט כמובן המקורות המשפיעים ביותר של כל כתבי אסטריד לינגרן ולאה גולדברג, ואולי שהייתי נער קטן של קסטנר, אינם מספרות הילדים. פנלופיה של מרגרט אטווד, גוגל של נבוקוב, חיי צ'כוב של אירנה מירובסקי, HHHH של אורן בינה, רצח היידריך, עוזר לקנייה ללא תנאי של דברובקה וגורשיץ, וירג'יניה וולף, ג'ורג' פרק, והסתכלו כל המשפיעים האחרים שחמקו מזיכרוני, או השפיעו בחשאי, אולי אלה המשפיעים החיובים. וכולם למדתי וצילם התחבטתי בשאלות היסוד של עבודת הביוגרף. מה אמת? מה היה ומה לא היה? האם מה שהיה חשוב ממה שלא היה? ממה שיכול להיות? או ממה שהתרחש או רחש בנפש פנימה? מה חשוב? מה היררכיה? מה עמדת הכותב? אחד הסיפור מתחיל ואחד הוא נגמר. על פניו זה פשוט מאוד חיים, שני מספרים, לידה, מוות, ובאמצע המקף, החיים. ציטוט של לאה גולדברג כל כך יפה על הקבע שבתוכו שאני מדבר עליו חצי שעה. התחלה. על פניו כל חיים מתחילים בלידה, אבל תינוק לעולם לא נולד על הדף החלק. יש זוגורים, יש בית וסביבו מרחב גיאוגרפי וזמן היסטוריה שקוראים בהם דברים או שלא קוראים. לפעמים חשוב יותר לספר מה שלא קורה או קורה במקום אחר. ממה ואיך מתחילים? השאלה שמייסרת כותבים. אבל מי אמר שיש תשובה אחת? למה לא חמש? אני אקרא לכם. כן. להגדת אסטריד כתבתי חמש התחלות, כלומר בספר יש חמש התחלות.
התחלה אדומה, כי אסתר נולד בבית אדום, זה בית של דגל מסורתי. התחלה כמעט רשמית, כמעט כי מתחילה בנימה אנציקלופדיסטית ובת הערכים, וממשיכה בתהייה האם חייהם של אנשים הם פחות שמחים לפני המצאת תאריכי הלידה וימי ההולדת. התחלה רומנטית, זהירות נשיקות, סיפור ההיכרות המלבב של ההורים. התחלה עיגולית, זה מסובך מדי, אז נעזוב אותה. ואני אקרא לכם את התחלה הקרה. בכלל זה מצער שאני לא יכולה לקרוא יותר, כי הייתי מעדיפה לקרוא את ולא לדבר על, כי סיפור צריך לדבר בעל עצמה. התחלה קרה. אני קוראת לכם את ההתחלה הזאת כי יש בה עקבות של בילבי ואתם מתזהו אותו. אף כי לא כמו החודשים שאחריו שהם מקפיאים. בצפון שוודיה, קרוב לקוטב הצפוני, קר במידה שקשה לתאר. אני מכירה ילד אחד שנסע לצפון שוודיה באור יום חורף קר ונשר לו אף. לא. למען האמת, אינני מכירה ילד כזה. אני מודה. זה שקט חזב. בדרום, באזור שנודע בו אסטריד, המצב טוב יותר. קר בחורף, קר בהחלט וגשום ומושלג, אבל הפים לא נושרים. עלי הצפצפות נושרים. שמו של האזור הוא סמולנד. פירוש השם הוא ארץ קטנה או אדמה קטנה. לאנשים שחיים בסמולנד קוראים סמולנדים. משפחת אריקסון היא משפחת עיקרים סמולנדית המתגוררת בחווה קטנה, חוות נס. הספר מחולק בעצם לפרקים ולתתי פרקים. שלבי החיים של אסטריד הם ניסוח ילדי, כמו שאתם רואים, קטנה, גדולה, יותר גדולה, עוד יותר גדולה, הכי גדולה, ואיזושהי חריגה הזמן האחרון, יותר גם לחרוג. וכל פרק מורכב מתתי פרקים קצרים, באורחים משתנים, לפעמים זה שלושה עמודים, לפעמים אפילו משפט אחד. אישה זרה ניגשת אליה ברחוב ותוכבת בידה פתק, תודה לך, הערת את חשבונות ילדותי. וכך גם בדוד עליה, הייתי כאן סגנון יותר קורקטי וקלאסי, בעצם הנהדר של דקל בוברוב, שהחלק הראשון בידי הוא הקדמה בעת הביוגרף הבדוי שומש. הייתי בוננתי בקריחת הספר, ואני לא מכיר הרבה אנשים שמתחילים לקרוא ספר בלי להביט מבט בלי להעיף מבט בקריחה, אתם כבר יודעים מי כתב אותו. שומש. ושומש זה אני. כן, אני יודע, זה שם מוזר, שם שאולי יגרום ללא מעט קוראים לסנן בבוז, או אפילו בזעם כבוש. שומש? זה לא נשמע לי כמו שם של סופר, בוודאי לא של סופר ראוי לשמוע. סופר ראוי לשמוע, מן הראוי שיהיו לו לפחות שם פרטי ושם משפחה, ולא תזיז גם עוד נוספת המייצגת, עוד מייצגת שם נוסף, ורצוי שתיים, אולי גם כף סמכותית. שין א' לדוגמה, יוסיפו לכל שם כבוד וגם צעיף מסתורים. שין א' שומש. זה שם לספר דגול. מצד שני, צעיף מסתורים כבר יש לי. ובאשר לכבוד, ובכן, כל הכבוד לכבוד, הוא רק מפריע לי לעבוד, הוא מפריע לי להתרכז במשימה הלא קלה שלקחתי על עצמי, לכתוב את סיפורה של דודתי לאה, הלוי הסופרת והמשוררת לאה גולבר, ככה פשוט בלי אותיות ומקפים מיותרים. האישה שהעניקה לי את שמי, האישה שהביאה אותי לעולם, ולא בדרך המקובלת, אלא בדרך ניסית ופלאית, שאפילו הייתי מעז להגדיר כקישוט. שומיש הוא יציר לשון של גולדברג שתארה עצמה בניסים ונפלאות כדודה של שומיש. הוא מי ראוי ביותר לחבר ביוגרפיה, אם לא קרוב משפחה, אתה מכיר מקרוב את מושג כתיבתו. לי נראה שומיש כדי לשוחח עם לאה גולדברג בלא מורא ובטבעיות, לשאול שאלות שרק ילדים, משום שדמות ילדית, מסוגלים או מעזים לשאול, להעיר לתומה, להתווכח, להקליל ולדובר. אבל יותר מכל שומש נדרש לי כדי להנכיח את הגישוף, את הכתיבה שהיא לב הספר. שומש הוא ביוגרף הלומד את מסוגי התוך כדי תנועה. הוא נידש למלאכה בתמימות של ילד, משוכנע שלה פשוט לקטון חוק המילה ולהשחיל עליו כמו חרוזים לרואים מחיי דודתו. עד נערה הוא מגלה שהדבר בלתי אפשרי. אירועים מתרחשים בו זמנית, אירועים מתרחשים במקום אחר, אירועים מתרחשים בנפש, אירועים מן העבר נוכחים בהווה ובעתיד, הוא גם מגלה שהחלטתו לספר על דברים שדודתו העדיפה לשתוק עליהם או להצפין משירתה אינה רק החלטה אתית. אם הייתי שומע בקול דודתי ומדלג על הפרשייה העצובה הזו, הייתי עומד עכשיו כעת עם ליאלקה ואימה על סף הבית ברחוב קיסטוצ'ו 18, אך גם לפני בעיה. מה אומר לקוראים הדורשים לדעת היכן אברהם? ומדוע הוא לא שב הביתה
עם אשתו וביתו. כלומר, שומש מגלה שסיפור מצומזר הוא סיפור מכורר או מוטלה בגסות, שאתיקה באה לידי ביטוי באסתטיקה. שומש לוקח את הסיפור מן המקום, העיר קובנה שבליטא. הוא עומד על הקשר שבין הולדת למולדת, מתוודע לכאב שתי המולדות של דודתו, ומנסה למלא בתוכן בממשות את הביטוי ההיסטוריוגרפי הצחיח נולדה בקובנה. לא לקבלו, לא לקבל שום דבר, שום מילה, שום מושג, כמובן מאליו. איך מתארים עיר? כעת אתם יודעים, אחד מהדודתי נולדה, בעיר קובנה. אבל איך נראתה העיר קובנה? ואיך בכלל מתארים עיר? איך מתארים דבר שהוא גדול כל כך, שיש בו כל כך הרבה דברים שונים זה מזה? ומה רואה ילדה קטנה? האם תוכל ילדה קטנה להקיף עם הבתה העיר? נזכר. פעם דודתי סיפרה לי על ההר הירוק של קובנה, הר אלקסות. אל ההר הזה היו והיא והוריה מטיילים, שואפים ריח אורנים, מאזינים לקריאת הקוקיות, ומשקיפים על העיר מלמעלה. סביב לעיר גבעות ויערות, ובמרכז שני נחשי מים כחולים. על דאגה הם אינם מרסיים, אלו הם נהר אביליה ונהר עניינן. ועל הנהרות קשרים, ובעיר מגדלי כנסיות, גגות ובניינים. ואחד מהם, בניין רגיל למדי, ברחוב קיסטוצו 18, קומה שנייה, היא והורי הגרים. זהו המקום שאליו הולכים כשאומרים את המילה הביתה. כמו ילדים רבים, שומש מסוגל לנסות דימוי פילוטי, נהר ונחשי מים, נהרות ונחשי מים. אבל השירה לגידו יותר אינקוגניטה, דבר מים מסתורי, בלתי מפוענח ולא לילדים. למזלו, דודתו משוררת וזו השפה שלה. כך ניתן לה הזדמנות לטעום, לחוות ורק אז להבין. או לא להבין. חלק ניכר מסתמע שהשירה טמון בזרות, אי הבנה. ולכן לא נמנעתי מלשבץ בטקסט שורות משירתה לבוגרים של גולדברג. הנה דוגמה מובהקת. אני אקרא מסוף פרק בלשוב. זה שם העיירה הרוסית שבאה לאה והוריה יצאו מקלט מקובנה וברשות. ופה אני רוצה איתך לקרוא רק אותו בסוף. אני מנסה לחבל בקטע הזה. ופה הבטן של אמא גדלה וגדלה עד שיום אחד יצא ממנה אח לילקה, התינוק עמנואל. שמחה גדולה הייתה אז בבית, אך מה קצרה הייתה. עמנואל עוד לא למד ללכת, ופתאום חלה ומת. כוס חלב יתומה נשארה לבדה בבית. והפרק הבא, פרקו נקרא וידוי. אני מודה, את המשפט על כוס החלב יתומה לא אני המצאתי, אלא דודתי בשיר שכתבה לאחר שבגרה והייתה לי משוררת. ועוד דבר, כשקראתי את המשפט הזה בפעם הראשונה, חשבתי שהוא משונה, ולא התביישתי והלכתי ואמרתי לה, סליחה דודה, אבל איך בדיוק יכולה כוס חלב שהיא חפץ דומם להיות יתומה? הרי לכוס אין אמא ואין אבא. ואז היא הסבירה לי מה זאת שירה. ושירה אמרה, גם לחפצים דוממים יש חיים. אחר כך היא ביקשה ממני לנסות לדמיין כוס חלב העומדת לבדה על השולחן בחדר ריק. דמיינתי. דמיינתי את החלב עומד ומחכה לילד שישתה אותו, וכבר מתחיל להחמיץ. ופתאום כמעט שפרצתי בבכי, בגלל כוס חלב. ועוד דוגמה. ישרים וגבוהים הגשרים בין אתמול למחר. נכון שזה משפט יפיפה? נכון שכשקוראים אותו ממש אפשר לראות את הגשרים הללו שנמתחים בין יום ליום? הלוואי שאני שום שהייתי מסוגל לבנות מכמה מילים גשר מרהיב שעליו נוכל לצעוד יחד במהירות על בני שנה שלמה. בשביל לבנות גשרים כאלה צריך להיות משורר. גשר הוא גם מסוג פרקי המעבר, פתרון לבעיה שמעסיקה סופרים, איך לעבור בטבעית ואלגנטיות מעניין לעניין. שומיש? כן, יודה. תרשה לי לתת לך עצה קטנה ומשומשת מסופרת? בבקשה. תלג על השנה הנוספת בקובנה. כך רכבת אקספרס לברלין. שומיש שמע בהצעתה של לאה. ולקח רכבת לברלין. ואנחנו נטוס על גבי הווז בר, סטוקהולם, ונערוך ביקור קצר אצל אסטריד שכבר כתבה את הסיפור על בילבי, ושלחה אותו להוצאת ספרים. בסופו של דבר כתב היד התקבל, וכשזה קרה, הפריצה שלה הייתה מיידית, ובמובן זה אסטריק היא באמת סינדרלה. עם זאת מדובר בסינדרלה בערבון מוגבל, שכתבו לאה גולדברג, הכי עסקה בכתיבה מילדות,
פרסמה מאמרים וסיפורים בעיתונים ושכללה בחשאי את כלי הבאה שלה. הביוגרפיה עוקבת אחר כל השלבים הללו בתהליך האינקובציה של סופרת לעתיד, וגם אחר כישלונות שהם חלק בלתי נפרד מחיי היוצר, שילדים היום חושבים שזה כוכב נולד. הפרק הקטן נקרא, לא חובה לבסוס ציפורנם. יש סופרים החוזרים מבית הדואר לאחר ששלחו בידיים רועדות את כתב היד שלהם, ומיד מתחילים לחסוס ציפורניים, התקבל או לא התקבל. אסטרי לא כססה ציפורניים, אם כן לא מסיבה זו. אם יקבלו את הסיפור הזה, אמרה לסטוריה, זה בעלה, היה מופתעת. גם אני, ענה. שניהם לא הופתעו כשהתשובה השלילית הגיעה. לא נורא, הרי אפשר שהחיים תמיד יתנהגו כמו אגדה, או יהפכו אותך לסינדרלה בלי כל מאמץ מצדך. אפילו סינדרלה בכבודה ובעצמה לא הייתה הופכת מלכלוכית לנסיכה, היא הכריזה בלילה הוא שהיא עייפה והולכת לישון במקום לטרוח ולצאת לנשק. אסטריד החליטה לתת לסינדרלה שבה דחיפה קלה. נודע לה שהוצאת ספרים קטנה, רבן ושגרן, הכריזה על תחרות כתיבה. נושא התחרות, ספר לילדות. לילדות, היא שמעה בטוחה את קולה של בילבי. מעניין מה זה? יהיו בו קופים וסוסים במרפסת? אני מניחה שלא. ושוטרים וגנבים ושודדים? לא נראה לי. הילדה שתמציא תלך לבית הספר? בוודאי. אם כך, אני חוששת שהספר לא יתאים לי, אמרה בילבי. אבל, מירה והוסיפה, יכול להיות מאוד שאניקה תאהב את משמה שלך. ברית מרים נמחה אסטריד. שהיא אמרה בילבי והלכה לה, כדי לא להפריע לאסטריד, לכתוב את הספר ששמו הביטחון העצמי של ברית מרים. זה הספר שקדם במעשה. בילבי. הרי לכם, גם אסטריד הגדולה והאנרכיסטית, אמא של בילבי, חטאה בכתיבת ספר בנות שולי ושמרני, שכן על מנת לקבל פרס. וניתן היה להשמיטו מן הביוגרפיה, ובטח תהיה פוטוגנית יותר, ואפשר כן להזכיר ולהשתמש בזה. רימון קאבר, בשיר יום ראשון בלילה, מעניק ליוצרים קצת פשוטה ומבונה. השתמש בדברים שסביבך, שים הכל בפנים, השתמש בזה. אחת התגליות של מעשה הכתיבה, אחד הכישופים, היא ההבנה שכל פרט ניתן לשימוש. כל פרט הוא חומר גלם נדיב המציע עצמו למחשבה החופשית, שתעשה ממנו משהו חדש, דבר מה חדש. ולא רק למחשבה החופשית של הסופר, אלא גם לזו של הקורא, של הקורא הפשוט, כמו שקורא לו אגב, שלדעתי אין דבר כזה, קורא פשוט. ושל זה שבבוא היום יעז ויכתוב, ויוסיף אל התל העצום הזה, כמו התרבות, את מילותיו שלו. אני אסיים בשני המוטואים שבחרתי לספרים ובמילים של אסטריד ושליה. חבל שאין פה מישהו מבדנו שישמע את המנגינות היפות האלה אמרתי. העשב שומע אותנו, אומר ארנונו, והפרחים והרוחות, העץ מקשיב למנגינה, הערבה הנוטה מעל הנחל. באמת אמרתי? הם אוהבים להקשיב? כן, הם אוהבים מאוד, אמר ארנונו. זה אסלין בה מתוך מי אומר שלי, וכשהיא תמר, הוא מבין שזה משהו מריר כזה, שלמילים שנבחרו בהלך רוח אוקסימורוני, שרבל את התרוממות הרוח של סיום הכתיבה עם התוגה ואפילו ייאוש על כך שלי בא לעולם עוד ספר שהגיע אל מעטים. כן, זה היה הלך רוח, זה הרבה זמן הלך רוח. אבל יש גם התרוממות רוח. ובפתח דוד עליה מילים שכתבה ביומנה בגיל 16-1927, שהתנסתה לראשונה בקושי לכתוב לילדים. לילד נחוצה הספרות. הילד מאמין בזה אשר הוא קורא. האנשים הבוגרים מחוכמים יותר מדי. אבל למען כתוב אגדות לילדים, צריך המשורר בעצמו להיות ילד, ולא לעשות להוויות, ולהשתדל לחכות את שפת התינוקות. למען לכתוב לילדים, צריך להאמין בכל מילה שאתה כותב. אני רוצה להקדיש את הדיבור הזה רטרואקטיבית לעורכת שלי יעל גובר, שהיא לא בהתנהלות המיילית שלנו, כשאני
התלוננתי על זה שתרגמים הולכים יחפים, היא החזירה לי בהערכות הולכות ערומות.